ברוכים הבאים לפודקאסט, פשוט לחיות בריא. הסכת בנושא בריאות גוף ונפש בהנחיית גל דרורי ואיריס שפירא. אנחנו מתרגשים להזמין אתכם לפודקאסט שלנו, פשוט לחיות בריא, בנושא בריאות גוף ונפש, ולפתוח בפניכם, וגם האמת בפנינו, עולם עשיר של נושאים, מקצועות, מטפלים, הוגים, אומנים ועוד. כל כך מגוון, אבל לכולם יש אג'נדה משותפת, לחיות יותר בריא ולהיות יותר מאושרים. בפרקים הבאים נארח מרואיינים ומרואיינות שיפרסו בפנינו את משנתם, יספרו לנו סיפורים מעניינים מעולמם המקצועי והאישי, ויעניקו לנו כלים לחיים בריאים ומאושרים יותר. לפני שניקח אתכם ביחד איתנו למסע אל עולם מסקרן, נספר לכם קצת עלינו. שנינו אנשים של גם וגם, וכך גם הפודקאסט שלנו. פשוט לחיות בריא. הפודקאסט מכיל בתוכו עולמות שונים, אך דומים, בהכרה ובהבנה שזה טבעי לחיות בריא. אני אירי שפירא, מטפלת מזה 20 שנה ברפואה סינית. יש לי קליניקה ברמת השרון, ואני מרצה במסגרות שונות. אנשים יכולים להעיד עליי שאני walk my talk, שאני מיישמת את מה שאני מלמדת וממליצה לאחרים. הרפואה הסינית היא רפואה הוליסטית שאינה מפרידה מערכות ואינה מפרידה בין גוף לנפש ולכן הראייה שלנו כמטפלים היא נרחבת. אני מקדישה זמן לא מועט לשוחח על כל מערכות הגוף, על תזונה, הרגלי חיים ושינה, ספורט, עבודה וכמובן על העולם הנפשי והרגשי של המטופלים. אני נעזרת בעולם הפסיכולוגיה החיובית ומדעי העושר כדי לתת כלים פרקטיים לחיים מאושרים יותר. בנוסף, התחביב המקצועי שלי הוא צילום. שממלא את הנפש שלי ומאפשר לי להסתכל על העולם מזוויות שונות, ליהנות מהרגע, מהכאן ועכשיו. אז איך התגלגלתי לעולמות האלו? זה סיפור מעניין. מתוך קושי נוצרו הזדמנויות. על זה אספר לכם בהמשך. אני גל דרורי, מטפל ומרצה לרפואה סינית ומדריך צ'יקונג. אני מגשים את הייעוד שלי דרך שיפור הבריאות של אחרים. אני מטפל יותר מעשור ויש לי קליניקה באריאל. אני אוהב ללמוד עוד ועוד. גם בתחום המקצועי הטיפולי וגם בתחום ההתפתחות האישית. עוד לפני שידעתי שאני יזם, מתוך האהבה והחיבור לקולגות ולמפגשים ומתוך הרצון להרחיב ולהעמיק את הידע המקצועי שלי, יצרתי וארגנתי קורס לימודי המשך למטפלים. האווירה בקורס והפרגון שקיבלתי מהמשתתפים נתנו לי דלק להמשיך וכך זה התפתח וגדל, לקורסים, סדנאות והרצאות למטפלים. במפגשים פרונטליים וגם דרך האונליין. מוזמנים ומוזמנות לעקוב ולהתעדכן בקורסים של מינג, ומוזמנים גם לעקוב אחריי ואחרי מיזמים נוספים שלי, דרך הבלוג של גל דרורי. אני אוהב להגשים רעיונות וחלומות. כך גם הפודקאסט שאתם מאזינים לו. זהו רעיון שאני מתבשל עמו כבר כמה שנים, וביום שאיריס פנתה אליי, היא שיתפה אותי שיש לה רעיון לפודקאסט בנושא אורח חיים בריא, היה ברור לי שהגיע הזמן לצאת לאור, ולצאת למסע למענכם, וגם למען עצמי. כי פשוט לחיות בריא. אפשר למצוא אותנו ולכתוב לנו בדף הפייסבוק פשוט לחיות בריא, פודקאסט על בריאות גוף ונפש. וכמובן, ספוטיפיי, אפל מיוזיק, גוגל פודקאסט ודיזר. אם אהבתם ואתם חושבים שהפרק יועיל לקרובים אליכם, אז שתפו. זה יעזור להם ויעודד אותנו להמשיך ליצור תכנים מעניינים שיסייעו לכולנו פשוט לחיות בריא.